כל הגן עדן, אם היה לי איזה טיפה, לקחת לי אותו. לא, לא, מה פתאום, זה לא... התפללנו כולנו, ברוכים הבאים בשם השם, רחנוכם מבית השם, מהיום התפילה. היום זה אחד הימים שמשקרים בבית הכנסת את אחד השקרים הכי גדולים. כן? כל יום בציבור עם חזנות, אומרים, ואין אנחנו יכולים לעלות, באמת? לא יכולים לעלות? כמה עדים יש כאן שלא יכולים לעלות? בלי בושה, משקרים עוד פעם ועוד פעם. אם היינו פה, כל הציבור שאומר את זה, היינו שם בפנים. אני מכיר סיפור, מצפרים, אחד על שם, אחד מצדיקי הדור הקודמים, אני לא רוצה להגיד שם, אומרים שהוא אמר ככה, אני יכול להוכיח מהתורה ומהפוסקים שאפשר לעשות בית מקדש, שאפשר להקריב קורבנות היום. אבל 2,000 שנה חיכינו בשביל הברון הירש, זהו, לא צריך, מבטר. פרשת השבוע, הרחיים הקדוש אומר על קורבן עולה ויורד, ידוע שיש חטאות, שאני מביא פחות, ודלי דל מביא עוד יותר פחות. אומר הרחיים שכתוב במדרש, מדרש הלכה, הוא אומר, האיש הזה אני שצריך להביא מנחה, אולי ילך לעבוד קצת, ויהיה לו ליונה, יעבוד עוד קצת, יהיה לו לי כבש. מה בוער? הוא אומר, לא, חביבה מצווה בשעתה. הרגע, אתה יכול להביא קמח, תביא קמח, אל תחכה עוד יום, יומיים, ותביא לי כבש ותביא לי פעם. איך יכול להיות שהוא אומר שבשביל כזב של ברון הירש, הוא כבר מוותר על כל מה שחיכינו. ומה יצא הסוף? כבר עבר 200 שנה? מאז הבדיחה הזאת, עדיין לא התקדמנו בכלום. אנחנו צפויים לחכות עכשיו עוד 1,800 שנה, כמו שחיכינו, בשביל שנזכה שלא הברון הירש. והאמת, לי טוב גם בית מקדש של הברון הירש, אני אומר לכם. לא יודע אם לכולכם זה מתאים, לי מתאים גם... ובינתיים, רק שירד משמיים. לא צריך שירד משמיים, לי מספיק מצווה שאני מצווה. מה שהקדוש ברוך הוא מצווה יעשה הוא, לא חשבון שלי. אני, המצווה שלי, שאני אעשה, לא שמשמיים יעשו. משמיים יכלו, אם רצו להקל עליי, יכלו לתת לי תפילין, יכלו לתת לי הרבה דברים כאלה, מצוות, מצות, אני יכול לערבב קמח ומים, ולהגיד את כל ספר תהילים, ושיצא לי מצות כשרות, בוא נראה. זה אני רוצה משמיים. בית מקדש, אני רוצה מהארץ, מעשה ידיים של כל אחד ואחד. בשביל זה הקדוש ברוך הוא אמר, ואתה תצווה, אומר אבא שלי בספר, למה לא כתוב מי? ואתה תצווה, מה זה בלי שם? אומר, כל בית מקדש, כל אחד אומר, לא זה בשבילה חשוב, אומרים לכל אחד ואחד, אל תשים את זה על מישהו, אתה תצווה. כל אחד ואחד מחויב לעשות זה. לא, אני אגיד למישהו גדול, לבוא בתי דינים, אנחנו ניתן את זה לעשות למועצת גדולי התורה. אז מה הם יעשו? הם יעשו דיון. אם זו המועצה הספרדית, או הליטאית, או החסידית, הדתית לאומית, איזה מועצה יעשו את זה? רבותיי, אנחנו לא זקוקים למישהו שיעשה. אם אנחנו לא נעשה בעצמנו, אף אחד במקומנו לא יעשה. היה עוד בדיחה, איזה רב ראשי אחד, שוב פעם, לא רוצה להגיד את השם. לפני המון המון שנים, באנו משלחת, וביקשנו שיוציא איזה היתר לעלות להר הבית מלמעלה, מלמטה, מחילות לא נתקדשו, גגים ועליות, תן לנו משהו! רבנות, תן לנו משהו. אז הוא אמר, מה זה כל כך נחוץ לכם? אמרנו, מה פירוש? זה צריך לכבוש את זה? זה כיבוש היה מותר אפילו? קודש קודשים? אנחנו סך הכל מבקשים משהו שהוא מותר מלכתחילה. הוא קם מלא קומתו. כיבוש? איך אפשר לכבוש דבר כבוש? כך אומר רב ראשי בישראל, איך אפשר לכבוש דבר כבוש? רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, שבאתר חרדי, באינטרנט, בשבוע שעבר, כתבו כותרת ראשית שישראל רצה לפגוע בריבונות של ירדן בהר הבית. ככה כתבו, אשמה על ראש הממשלה. אתר חרדי, לא אתר לאומי, לא אתר רפורמי. ממשלת ישראל רצתה לפגוע בריבונות של ירדן בהר הבית. איפה הרב הראשי שיראה לי שבלי יהודים אין ריבונות? כבר הבינו את זה, בן גוריון ידע שבלי עז ודונם אין ארץ. רב הראשי עוד לא הגיע לזה? ומה אנחנו מדרדרים ומדרדרים?
רבותיי, ברוך השם זכינו לראות פה ראש חודש. יש פה ציבור. התפקיד של הציבור הזה זה לא להגיד, אה, ברוך השם, אני עשיתי את שלי, חובתי. לא. כל אחד ואחד חייב לייצאת מפה שגריר הר הבית ביישובו, בישיבה שלו, במשפחה שלו. כל אחד חייב להרגיש שגריר של הר הבית. אף אחד לא חוזר לבד. מה אתה מרוח? המשטרה לא מעיף אותך, אתה מעיף את עצמך. עוד דקה, עוד דקה. כל אחד צריך להיות, להרגיש פה, לא חוזר להר הבית לבד. כן? וכי תבואו לראות פניי, לא תראו פניי ריקם. כבש, המשטרה לא מרשה, ידענו שמשנה שעברה, הכבש הלך לבית סוהר עד אחרי פסח. הכבש עצמו, חוץ מהבעל הכבש. אז כבש לא נותנים. זה פזורה ישראל, כל אחד יביא איתו עוד יהודי. הנה הרב וייס יביא את הרב שוורץ, הרב גרין יביא את הרב בלוי. כל אחד שיביא איתו עוד יהודי. עד שכל הגולה תהיה כמדורת אש, אז אנחנו נזכה גם לראות אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה.